אצלה בחדר עם ארון מלא בגדים, איפור וקרמים עם ערכות הכי מיוחדים, כל שבוע זוג נעליים בכל הצבעים, העיקר שיהיה לה בחדר נעים. לה זה לא הספיק, היא רצתה עוד קניות שיעשו אותה מרוצה מאוד. ובסוף היום אחרי המניקור יושבת לה בבית חדר הסגור, מתי יבוא גבר ש... מתנגנת מוזיקה ישנה, וששואלים למה היא לבד עם אותה טענה, טוב לי לבד, מחייכת מצדיקה וליבה מתפללת לאחד שיהיה בחיקה, מדמיינת אהבה כמו הסרטים המצוירים שבאושר ובשמחה יחד גרים, בינתיים המוזיקה שברקע מתחילה להציג, והמחשבה שהיא לבד מתחילה להעיק, מתי יבוא גבר שאיתו ירצה להיות, מתי יבוא גבר שאיתו לחיות, האם בכלל הוא יבוא או שישאר לבד, האם קיימת אהבה שאילה. הילדה שואלת שאלות ועדיין לא מצאה תשובה לשאלה הפילוסופית, האם ישנה בכלל לא יבוא או שישאר לבד.